שלום לכולם, כאן אנטד פנדה ואנחנו בפרק השני של סקייוורס. אנחנו משחקים עוד פעם באנטד נטוורק, ה-IP יהיה בדיסקריפשן. אני שחר פנדה כחול, אופק הפנדה אני אופק הפנדה אדום. נתחיל. 3, 2, שיט. יש מקום. תיכנס מהר. אתה בפנים? הלווין. יופי, כן. אתה קונה איזה? לא. משום מה זה כבר לא מראה לי את האפשרות של לקנות. 20 חצים, מכנסי דיימונד. אין לי כלום טוב. שיט. יש לך אולי קשת? לא. תגיע לאמצע. אני? כן, או שאני. יש לך אולי ארמור או מישהו מתחיל לראות בי? But I don't know who he is. יש לי. יש לך קשת? לא, יש לי ארמור. יש לך קסדה? לא, יש לי רק צ'סט פלייט. אז אני אביא לך קסדה של איירון. אתה שומר עליי? רגע, מאיפה הוא יורה עליך? ממולך או מהצד שלך? הוא מתחיל לעשות גשר. זה אתה. זה אתה. אז מי ירה עליי? אתה לא, זה ממול, יש לו קשת. איך הוא פגע באימון ממולי? הוא לא רואה אותי. עכשיו מי שיורה עליו, מה זה מפיל אותי? הוא לא רואה אותי. 14, 15, 16 בלוקים, 18, הוא לא רואה אותי. 19, לא, וואי, כמעט נפלתי. הוא הגיע לאמצע. הגיע? אני אבוא לו מאחורה. עם גרזן. זה יש לו קשת. יש למישהו קשת, זה שמולי, שלידי. נו, בסדתי. אל תמות, מה דדה? כן. לא נורא, אין לו חיים. אין לי מה לראות בו. לא. ידעתי שהייתי מפסיד, כי הוא קפץ. ופספסתי מקחת. זה אומר שנשאר לו איזה 2 לבבות. עכשיו 3. אוקיי, נשארתי אני ועוד מישהו, אבל שיש לו קשת וחצים. תתחבא. אני מתחבא. אני מחכה. אלמו. רק אני רואה את אלמו. איזה פרייר הוא. אלמו. עוד יותר איזה פרייר הוא. אם רק היה לי דרך להפיל אותו. כאילו אם היה לי אותו אפילו סנובולס, בסנובול אחד טוב, אני קופץ, אני לא רוצה לתת לו לא נתתי לו אותה. יש. לא נתתי לו את הקיל. מקשים דבקים. לול. אני עושה עליו שיפטים. הנה אתה, בוא. 1, 2, 3, קפוץ. לא, שיט, רגע, לא, אוקיי. 1, 2, לא, שחר. זה הקוריאה. חדש, ביץ'. כיופק, יא ביץ' שלך. אתה בג'ונגל כזה? לא, בביץ', אמרתי לך. כן, אתה איתי. נו. יש פה ירידה למטה. כבר נפלת? כן. קשת. הוא צריך... אתה מולי? לא. איפה תיבה השנייה? הנה. יש 4 תיבות? 3? למה? אולי 4 יש אולי משהו בעץ? כן, יש 4 תיבות. מה יש בעץ? יש למעלה של העץ. אוקיי, קשת, סנובולס, גרזן דיימונד.
עכשיו אני צריך לרדת למטה. לתיבה למטה אתה צריך לקבל את הפיקקס. כן. לא, זה לא בא למטה. זה מלכודת. גם זה? לא, זה לא. תחפור למטה. יש פה גולד. איירון. אני יכול להכין חרב איירון. יש לי חרב איירון. אני לא יודע במה להשתמש, בגרזן דיימונד או בחרב איירון. אוקיי, אני מחמם את זה. זה נראה לי אותו דבר, בכוח. לא. היה לי רעי יותר מגניב זה. חרב. אחד. מישהו הגיע לאמצע? תבדוק אם מישהו הגיע אליי. או, אכלת אותה סתם. אתה לידי או מולי? עכשיו אני צריך לקחת את הפאקרפטינג. תגיד לי אם הרגע פגעתי בך בסנובול. שנייה. אני למטה. הרגע פגעתי בך בסנובול? לא, אני למטה. אתה לידי בצד השני. שיט, יש לו קשת. יש לו קשת. לא. הוא פגע בי. את זוכרת את הפרו? שיורה למעלה ופוגע בו הסנובול? כן. זה פרו. רגע, לא עבדתי? וואו. הוא ממש מנסה להרוג אותי. זה פרו. פאק. נסחפת טיפה. כן. אני יכולה להפיל אותו, אני... לא הפלתי. פספסתי אותו. לא, הוא הגיע לאמצע. כל כך יכולתי להפיל אותו. ואני כל כך יורה עליו סנובול. למעלה אני אפיל אותו. יופי, אז תפיל אותו, כי יש לי בלוקים. תגיע לאמצע. אני יודע שהוא הגיע לאמצע. לא אמרתי תגיע לאמצע. אני אנסה, תעכב אותו. יש לו דיימונד. מה דיימונד? Just plate. אז אנחנו מתים? כן. אופק, תמשוך אותו אליך ואז אני אפיל אותו. אבל אין לי חיים. אז אני אוכל גולדן. אוקיי. תגרום לו להתקרב יותר מדי. לול. הוא ירד למטה. תתחיל, אני אגיד לך מתי הוא עולה. תמשיך. נראה לי הוא פה, הוא מנסה לראות בך מלמטה. טוב, יש לך לבה? לא. באסה. נראה לי הוא עושה עליי גשר. מלמטה כאילו? לא, נראה לי הוא לוקח בלוקים מלמטה. אוקיי. אני לא יכול להגיע אליכם. כשאני יכול להגיע אליו. אז אתה רוצה ללכת להגיע? אני צריך עוד בלוק אחד. אז תקפוץ, מה? אבל אני מפחד ליפול ולהשאיר אותך לבד. יופי, אתה לא יודע לקפוץ. טוב, מה אני אעשה? אני יורד עליו? אוקיי, הוא חוצב. אני מת, אני לא. יש לו חרב דיימונד, יש לו... שיט! אני יכול ללכת להרוג אותו? כן, יש לו קצת חיים. הוא חצב דיימונד, אז לא יודע מה הוא עושה. הרגתי אותו. הצלחת? היי. אוקיי. 3, מוכן? כן. 2, 1, קפוץ. לאגים. הלואוין? כן. זה משחק אחרון שנעשה. כן. I am the pro. I am the pro. דברים גרועים. איזה דברים טובים.
יואו, קשת עם 20 חצים. זה מניאק. ושריון מלא וגולדן אפל מחושף. זה מניאק. יואו, גם סנובולס. מניאק. אני רק צריך לחכות שמישהו יעבור. והסרבר שלנו עוד מעט ייפתח. כפי שאופק הבטיח לכם. לא הבטחתי לאף אחד שום דבר. לא הבטח. אני לא יכול לשים בלוק. רק אמרתי שהסרבר מתקדם בינתיים. יש נאבלס. הגעת לאמצע? לא. אני הולך להגיע לאמצע. פאק! לא! לא. לא שחר. לאגים! דדפול. דדפול. לא, זה ספיידרמן, לא דדפול. טעות שלי. ספיידרמן. טה. בונז מן. טוב, נראה לי שאנחנו כבר יכולים לסיים, כי... כן. טוב, ביי. ביי.